המון דברים עומדים להשתנות אצלי. עכשיו אני סגן אלוף דפנה חיים. אחרי הפרישה אני סתם דפנה. מרגע שפרשתי, ראיתי שיש עולם כל כך מלא תכנים, ויש הרבה הרבה מה ליהנות. אדם פורש מעבודתו לאחר שנות עמל רבות. הוא רוצה לחיות את ההווה, אבל גם לדאוג לעתיד. הוא רוצה לראות, לבלות, ליהנות, לטפל בבריאות שלו. מצד שני, הוא רוצה לעזור למשפחה כעוגן משפחתי, כעמוד התווך. איך מטפלים בדאגה הזו? הכנסה מצטמצמת לחצי, ופתאום אתה צריך לחשב כל הוצאה. מצד שני, מתפנה לך זמן, ויש תוכניות. אתה רוצה לנסוע, לבלות, ללמוד, בקיצור, לחיות. פול טיים ג'וב. בימי ראשון, ספרדית. שלישי, מכללה ברמת השרון. מבלים יותר, נוסעים יותר. פה מתנות. אתה אפילו מחפש את סיבה למסיבה בשביל לקנות להם. אפילו אם לא עושים יום הולדת, אני מביאה. אז כן, יש הוצאות. אף אחד לא יודע מה יהיה מצב הבריאותי שלו, כמובן, בעתיד. אנחנו מוכרחים לשמור גם כסף לעניין הזה. בעוד כך וכך שנים, לא יודעת בדיוק כמה. אבל אנחנו חושבים, כן, לעבור לדיור מוגן. בבנקים מובילים בעולם כבר מבינים את החשיבות בלסייע ללקוחות אלה להגיע לחירות כלכלית. הבנק יוצא עכשיו במהלך חדשני, ראשון מסוגו בארץ, מתוך רצון לתת מענה שיספק לו ודאות ושליטה מקסימלית לגבי עתידו. החלטנו לקדם את המהלך מתוך הבנת החשיבות הגדולה שיש לאוכלוסייה סביב גיל הפרישה לחברה, לכלכלה ולבנק. כבר מעל שנה שאנחנו חוקרים ומבינים את מכלול החיים לאחר הפרישה. אנחנו בתהליך ביסוס מעטפת הכוללת ייעוץ פורץ דרך, שירותים ומוצרים ללקוחות המתכננים פרישה וללקוחות אשר כבר פרשו. המהלך הזה מאוד חשוב לנו, גם אסטרטגית, גם שיווקית וגם עסקית. מערכת אדוויזור החדשה מאפשרת לנו לערוך סימולציות מורכבות ולתת ערך עצום ללקוחות שלנו בתכנון והגדרת מטרות עתידיות. שהתקשרו אליי מוקד השירות של הבנק, הייתי קצת חשדה. אבל בפגישה עצמה אפשר להגיד שהבנתי שהבנק נתן לי פה מתנה יפה של ייעוץ בחינם ששווה הרבה כסף. הרבה מעבר לנושא העסקי, המהלך הזה מאוד מאוד ערכי. כשאני חושב על לקוחות מאוכלוסייה זו, אני חושב קודם כל על אמא שלי וגם על עצמי בעתיד הלא רחוק. אם יש מישהו שיכול לשמור על ההון שלי, כן? אני מאוד אשמח. לכם יועצים יקרים, יש את כל הכלים, הכישורים והמקצועיות הדרושה. אנו גאים בכם ובטוחים שתוכלו להוביל מהלך זה בהצלחה. אני מאוד מאמין ביכולות שלכם, ובטוח שיחד עם ההכשרה המקיפה שתקבלו, תוכלו לספק ערך משמעותי לאוכלוסייה החשובה הזו. אני ממש גאה לקחת חלק במיזם כזה ששם את הלקוחות בגיל הפרישה במרכז ונותן להם את הכבוד והערכה שמגיע להם.